רגע לפני פסח. כתבה ריקי זקן. רגע לפני פסח, וכולם מתכוננים. רגע לפני ביאור כל החמץ מן הבית. מכל ארון, מכל פינה, מתכוננים לעונה חדשה. רגע לפני פסח, וכולם מריחים חרצית ושושנים. מביטים, הכל פורח ללא הרף. הכל שמח, רגע לפני חג הפסח. כולם מתרגשים, רגע לפני חגיגות האביב. רגע לפני ליל הסדר, וכולם שואלים, מה קרה שם במצרים? איך היינו עבדים? איך בחר בנו אלוקים מכל העמים? את ים סוף בקע לשניים, כעת כולנו חופשיים. רגע לפני פסח אני זוכר את כל השאלות בעל פה, ואני מוכן ומזומן לשאול. כולם מתרגשים לקראת חג האביב.